מה קורה, אנשים כאן מתנגדים מתחילים, והם אנחנו כאן בעוד סרטון של קלאש. ואני רק רוצה להגיד לכם שאולי יהיה פתיחת תיבות, כאילו, מה זה פתיחת תיבות? פתיחת קלאנצ'ס, אם הקלאנצ' שלי יגיע, ועכשיו אנחנו נתחיל במשחק. וקוויק פאנץ'. וגם, דרך אגב, שיפרתי את הסקלטון ארם שלי לרמה 5 היום בבוקר, אז זה יעזור לי יותר. ואני אוהב סקלטון ארמי, זה קלאפ טוב, עוזר. אז יאללה, בואו נתחיל. כן, חבר'ה, אם יש כאלה איזה של מכוניות וכאלה של רעש, אז זה כי אני בבית ספר שלי, אז כן. טוב, אבל זה לא אומר שאני לא יכול לעשות סרטון או משהו. כן, אני בכל מקום יכול לעשות סרטון, זה לא משנה. והוא שם פטרונר טוב. רק עם האוף, אבל לא חייבים לאכול אותו עם האוף. שמו גרייד. שמו גריידר וגובלין בארון. אני מוכן עם זאפ. אוו, לא. את זה הזאפ שלי לא יכול להוריד. ממש לא, כי הוא רק 11. ולזה צריך זאפ 14, למחוק את הכל פה. הוא שם פה פרינס, חבר'ה, אני אתן את הסרטון, לא, עזוב. יש פה ילדים שמפריעים, אני אסכם מחמש. פשוט גמרנו את הוולקירי, גמרנו אותה. בואו, פרינס חמש זה טוב, יש סיכוי שאני אחסוך לזה. ליאור, ליאור! חבר'ה, חזרתי אליכם כי הילדים פה מפריעו, וזה בפעם העשירית בערך שאני שם את הסקרמי, הרמה חמש פה, בקלש. גם מחמש וואו, זה טוב ממש. נציע לכל מי שמעוניין, אני משחק בקלש. היום אולי יהיה סרטון עם אושרי, אני לא מבטיח כלום, אבל יהיה היום פתיחת קלאנצ'ס, זה אני כן יכול להבטיח. אם אני אשכח, אז לא יודע. לא יודע, אבל רוב הזיכויים שיהיה. אז אני לא אומר סתם, כאילו. לפעמים אולי אני משקר קצת, כי אני לא יודע. אם אז בטוח אני אוכל, כי אני אראה כבר, אם אני אז אוכל 100% ואני אעשה איזה סרטון על הפתיחת קלאנצ'ס. וגם הולך להיות אולי פתיחת תיבות של חבר שלי, הולך להיות מג'יקל, ג'יינט, לג'נדרי וסופר וכאלה, וקלאנצ'ס, אז יהיה נחמד. אוי, חושב שזה לוג. חבר'ה, מי שלנו שם לרוץ נוסה ולייק, זה מאוד מאוד עוזר לי. בואו נראה אם נשלש, ככה זה יביא לנו את הקלאנצ' הזה יותר מהר, וכן, שילשנו. די טוב, נצטער על הרעש פה. עוד שלוש, כן. רק נשאר לנו ממש קרוב. בואו נראה כמה כבר במשחק. אחד. יש רק אחד במשחק? מה? לא מאמין. תחרשו. אוקיי, בואו נעשה פה קוויק פאנץ'. והוא שם פה גולם, זה לא טוב את האמת, זה לא הכי טוב, אבל זה בסדר. אוקיי, אני שם פה סקלטון well played. כל כך well played, יפה. הם שמו את הפרדיקשן ופגעו לי בסקרמי, אבל נשאר עוד כמה שעברו. בואו נשים פה אקזקיושינר עם קצת תגבורת לגולם. וואו. זה לא נראה טוב. עכשיו זה פה פקה לאגן. בואו נראה מה הם ישימו עוד. אם הם שמו ויזרד, אז אני די מפסיד. אנחנו די מה, כן. למה יש לי פקה כל כך גדול, חבר'ה? אני לא יודע. וואי, שם טיפולוג ממש טוב. איפה
הפסדנו. חברים, אני אחזור אליכם אחרי הסרטון. אוקיי, חברה, אז החלטתי להמשיך את הסרטון כי הפקה היא לא נתנה מכה פה לקינג טאוור, אז חשבתי להמשיך ולא לחכות ולא לתת להם שינצחו, אז כן, בואו נמשיך. וואו, שמתי פה, וואו, אני כל כך טוב. באמת, אני לא משתחצן או משהו, אבל אני באמת טוב בקשר, אני באמת מרגיש שאני טוב. דבר ראשון, אני ארנה 10, דבר שני, יש לי מלא פיקים. רמה 5, ררם 8, אין לי הרבה ררם 8, אבל עומד להיות לי עוד כמה קומונים, 11, 2, שזה טוב, ואני לא מחפש עכשיו קומונים, אז נראה שזה טוב, ואני מוכן פה, אוו, אוי, לא, שכחתי שיש לו פקה, למה אני שם, וואי, איזה אידיוט אני... לא, למה, למה? למה הם ככה אבל? או, מתקשרים אליי, חבר'ה, אני חוזר אליכם. וחברים, חזרנו אליכם. אנחנו עכשיו באפליקציית אנדראפט. אני יכול, אם מישהו רוצה, אז עושים את זה בקישור או משהו, שזה עוזר לו והוא רוצה, אז אין בעיה, אני אשים את זה בקישור. וזהו, חבר'ה. אנחנו באפליקציה הזאת, מצטער שוב פעם לרעש, פשוט אני פה בבית ספר שלי, אמרתי את זה מיליון פעם, אבל אני אחזור על זה ואחזור על זה עוד פעם. אני בבית ספר שלי, אני יודע שאני חופר, אבל אני יודע, חבר'ה. לא נורא. בואו נחפש פה, לא, אתם יודעים, הדרפט הזה די חר. אוקיי, בואו ניקח עכשיו ליגה, בואו נראה מי יש. אוקיי, בואו ניקח את ליגה. דווקא אני רוצה ליגה ספרדית, כי יש פה תנאים R94, הייתי יכול לקחת את מרקוס אלונסו וללכת עם זה. אז שנייה חוזר אליכם, פשוט קרה לי פה משהו. וחברים, חזרתי אליכם, אז לא היה כל כך שינויים, אז אין מה לעשות. בואו, פליפה לואיז, או מרסלו זה מצוין. קו, וואי, התבלבלתי הזו. קו עם זה. טוב, יצא לנו את פוגבה. פוגבה זה שחקן טוב, אבל אני אישית לא אוהב אותו כי הוא די מתלהב. ואני לא יודע, חבר'ה, אני יושב פה על קוצים וכואב לי, באמת שכואב לי. סטרייקר! יש לנו פה את ארי קיין, יכול ממש לעזור לנו. מה יש לנו פה? אוקיי, זלאטן, בוא ניקח את זלאטן. או, טוב חבר'ה, אני משנה את זה לליגה אנגלית. אוקיי? ליגה אנגלית. בואו נקווה, לא. בואו נעשה את זה, וזה יביא לנו הרבה יותר כימיה. בואו ניקח פה מגן את אומטיטי, יביא לנו כימיה מצוינת, ודוד לואיז. טוב, עזבו חבר'ה, הדרפט הזה לא משהו. וואו, שלוש הודינג, לופז, הוא מאספניולה. בוא נראה RW, בוא ננסה לקחת את מאנה וננסה לשלב אותו. אם יצא לי דראפט של ליגה אנגלית, אז וואלה, אני ממשיך עם זה. בוא ניקח פה סתם את קרבחל, אני לא הולך לשחק איתו, אני הולך להכניס את ולנסיה, כי הוא ליגה אנגלית. בוא נראה. לא מביא לנו לינקים אחר הזה. סליחה על הניבול פה. ניקח אותו. בואו נביא CM. יש לנו פה LB קרלוס, אם אני אומר אותו נכון. ואוקיי. אוקיי, יש לנו פה את ניימר 98, אני עומד לקחת אותו. אני אחזור אליכם שנעשה ליגה ספרדית. וחברים, זה מה שהצלחתי ליצור. אני רק מביא
הם פה, זה יהיה ממש ממש טוב. וגם פה. ואנחנו מסודרים, אני חושב. יש לנו פה את גייטן, אלם, אני אכניס אותו פה במקום ה-CM. זה יביא לנו יותר כימיה, אני חושב. לא. אבל אני מעדיף עדיין את גייטן. אני מנסה להחליף פה אותו דבר. CM, ויש לנו פה את טוני קרוס. זה מה לנו את הכימיה ב-9. לא, אלי ארדובילי הוא מליגה ספרדית. לא. בואי נעשה לך, אוקיי. לא, בבקשה. בבקשה, ארדובילי הוא מליגה ספרדית. בבקשה, בבקשה, בבקשה. בבקשה, זה אחרון. אוף. בואו ניקח אותו סתם בשביל הכיף. והדרפט שלנו היה קצת לא משהו, האמת. אחרי הדרפט הזה, חבר'ה, אני אעשה עוד דרפט, וזהו. אז אנחנו נסיים להיום. אולי הקלן שלי יגיע, אני לא עוד לא יודע, אז תישארו איתנו. יש לנו משחק גמר מול ביירן, דוגלס קוסטה סתם, ואפסד. ג'ומבו גולד פרה, לא יודע איך אומרים את זה. ג'ומבו פרימיום גולד פק, פרימיום גולד פק, איי, חשבתי שזה מישהו טוב, תראינו את השחקן הזה, ודראפט אחרון להיום, 4-3 הודינג, בוא נלך לליגה אנגלית, דווקא שיוצא לי את מסי, ארבי, יש לנו פה את נוליטו. רק איטיץ' היה ממש עוזר לי פה. הייתי רוצה רק איטיץ' פה, אבל... חבר'ה, אני אחזור אליכם. וחבר'ה, חזרנו אליכם. לא, אני פשוט הייתי באמצע הסרטון והתקשרת. אני עכשיו בוואטסאפ. מה? סרטון, חבר'ה אני אחזור אליכם. וחברים, עזבו, אין לי כוח לשחק ולא יודע, אני משועמם פה אז אני אסיים את הסרטון, יאללה ביי.